שלנו להבין מה הכל שמרכיב את העולם מצד אחד ומצד שני איך, זה אולי יותר מעניין ממה, איך הדברים האלה בעצם מסתדרים אחד עם השני, איך הכל שאנחנו מכירים, מפורט ומורכב מהגיליון התקנות, רוב התלמידים פה בתל אביב, את הכבוד הפוסטר הזה במסדרון, אולי חלק גם עצמו יסתכלו, הוא נחמד, אני אוהב אותו כי הוא מראה את ההתפתחות של העולם, ועד לתמונה של העיתון כמו שאנחנו מכירים אותה עכשיו. מסתכלים על זה בעצם בכל התחומים, מסתכלים על זה גם במחדש של דוד וגם באסטרופיזיקה וגם אצלנו, אבל הרבה פעמים מה שאנחנו עושים זה משהו קצת מוזר, אנחנו מנסים להבין איך כל הדבר הזה קרה ומה הוא מורכב, ועל ידי זה שאנחנו בעצם עושים ניסיונות שחופרים פנימה, מנסים להיכנס ולייצר בתוך המעבדות שלנו תנאי צפיפות אנרגיה שהם קרובים, לא ממש בפץ הגדול, אבל קרובים לזה, כדי להבין איך הדברים שאנחנו רואים היום, בקיצור, אם הם קרובים. ואז הסקלות שאנחנו נמצאים זה לא במצב מוצק ולא באסטרופיזיקה שלה, אני בכלל מקום לצייר אותו בשקף הזה, אלא התחום שאנחנו מתחילים אותו הוא איזשהו מהתחום של פיזיקה גרעין גרמרתי, הוא בעצם חוג שלנו מחוג של שני חוגים של תחום של שנתיים בערך, פיזיקה גרעינית, פיזיקה של חלקיקים אלמנטריים, אז אנחנו נקשור בסקלות של בין פיזיקה גרעינית ולשבור את הגרעין ולראות מה יש בתוכו. זה את הציור הזה שמראה את ההבנה שלנו על ממה העולם הזה מורכב, אז עם התמונה של יוונים ציירו את התמונה הקלאסית של אדמה, מים, אוויר ואש, ולאט לאט זה התחיל להסתבך, כמו שיש עוד כל מיני דברים, לא רק אדמה, מים ואוויר. זה הגיע לשיא, אתם יודעים, מי זה השיא? איפה זה השיא? כמה חומרים אנחנו מכירים? נכון, טבלה מחזורית זה פחות או יותר ככה. טבלה מחזורית, טבלה כזאת מסובך מדי. כל כך הרבה לא יכול להיות. יש משהו שכנראה צריך להסביר את הדבר הזה בצורה יותר פשוטה, ואז פתאום, אופס, כן, אפשר לקחת מספר אבנים פשוטות ולהרכיב את זה, אבל אנחנו מכירים את ה... תהליכים הראשונים שהבינו של פרוטון, גרעינים ואטומים, גרעינים שמורכבים פרוטונים ואטומים ואלקטרונים, לא חשוב, אבל זה עוד פעם התחיל להסתבר, זה התחיל להסתבר כי התחילו לראות בתחילת המאה כל מיני חלקיקים שהם לא מתאימים למבנה הפשוט הזה, ומתוך המבנה הזה הגיעו בסופו של דבר לאיזושהי הבנה שיש סדר בתוך הבלגן, כמו שהראות החומרה של התמונה המחזורית, והגיעו שיש סוגים שונים של אטומים, מכאן ראינו שבעצם התמונה הכי לא פשוטה. יש מספר קטן של חלקיקים יסודיים, עוד להם פרוקים ואלקטרונים, ועם קופסה קטנה של חלקיקים כזאת אנחנו יכולים לתאר שוב את כל העולם. וזה פשוט התמונה באמצע המאה הקודמת, וכל המודלים שאנחנו מכירים התבססו על זה, אבל היום אנחנו נמצאים בשלב שאנחנו מנסים להסביר את כל מה שאנחנו מכירים, וכנראה שכדי להסביר את כל מה שאנחנו מכירים, נצטרך עוד כל מיני חקיקים, כרגע החקיקים האלה הם חקיקים תיאורטיים, שיושבים יותר על המחשב של ירון, על המחשב של מארק, אבל מה שאנחנו רוצים לעשות זה לראות האם הדברים האלה קיימים, ואם הם קיימים, יש לנו כבר את ההסבר אפילו למה מחזיק אותם, מדביק אותם. כן. שהמעבר האחרון, הירידה האחרונה, מייבא מאוד חקיקים ופרקים ולפטונים. יש חוקרת תל אביבי בתוך זה. יש חוקרת תל אביבי חשוב ביותר, המייסד של בית הספר לפיזיקה, יובל נאמן, אחראי על פריצת דרך התחלתית שאפשרה את התהליך הזה, הוא עשה את זה במסגרת הדוקטורט שלו בשנת 64. אני לא כל כך סופר. המחקר פה, אז כמו שאמרתי, מתחילים בעצם בקבוצה מאוד גדולה של תיאורטיקאים חלקיקים, אני לא אעבור על כל העבודות התיאורטיות, אבל זה הקבוצה של סגל תיאורטיקאים במחלקה שלנו. קבוצה אחת מהתיאורטיקאים, סגל
הבסיס של תורת הקוונטים, עוסקים ביסודות, סימטריות, סיבתיות, האתר האוהב שלהם הוא מפורט ונחמד מאוד, אז אני מציע לכם פשוט לחפש אותו ולהגיע אליו, החודשים עשרי קרע הרוב הוא זה שגיסד את הקבוצה, ותפתחו את רוב ספרי הקוונטים הבסיסיים, את רוב שמו מוסבר בפרקים המאוד ראשונים, ואיתו עובדים פרופסור ולטן ופרופסור רזלי, סטודנטים, מי שרוצה לקחת ולשחק קצת עם טלפורטציה, מי שרוצה לעשות מסלקים קוונטיים, אז הקבוצה הזאת זה הכל מתאים בשבילו. אנחנו עוברים לכיוון שונה, זה כיוון של פנומנולוגיה, מספר לא קטן של חוקרים שעובדים בתחומים של, יש לו רק כל המינים לרובכם, זה לא יגיד הרבה, אבל זה מחקר של התיאוריות הבסיסיות שמתארות, למשל, את האינטראקציה בין הפוקים, מה רק הזכיר של ההבנה שיש תמונה של עולם שמורכבת מפוקים, איפה שהוא מרגע, הבסיס של הדוקטורט שלי בנאמן, אבל הדרך שבה הפוקים האלה מוחזקים היא תיאוריה סופר מסובכת שאנחנו עד היום לא יודעים את תיאוריות בצורה מתמטית עד הסוף, ולקבוצה של מספר פרופסורים כאן, חברות אצלנו, אורי, בן לוין, עוד בריה פרנקפורט, עוסקים במחקר בסיסי של תופעות של פנומנולוגיה, התיאוריה של QCD. למשל, נראה את הקשר בין המחלקות השונות, אז יואל דיבר על כוכבי נויטרונים, ובריה פרנקפורט עושה עבודה בהבנה בסיסית של התיאוריה, ועושה להבין למה כוכבי הנויטרונים לא כל כך יציבים, הוא מחכה מיליון שנה, והם מתפרקים. דימרת, אני אראה רק את הציורים, רק יושב כאן, אבל אני לא אספר את כל מה שהוא עושה, אבל אני אראה שהוא עושה שני דברים שהם נחמדים. אחד אחד, הוא עושה מחקר, שבו הוא מנבא איזשהו ניבוי, או ניבוי מצויר פה על ידי התיאודרמה הזאת, ואנשים הולכים למעבדה, והם מודדים את מה שהוא ניבא, והם רוצים את זה או לא רוצים את זה, מי שרוצה לדעת אם רוצים או לא רוצים, אז שמשליך הלאה, גם את הציור הזה אהבתי, לא בגלל שאתם תוכלו להבין מה המודלים של דברים שהם מצוירים כאלה, כי זה ייקח מתוך מאמר שפרסמו מארק וסטודנט שלו. פרט לכך עבודות בתורות שדות, בתורות של קיון על שרי, עבודה של מוביל פרופסור בן סטטיצקי, שמיר, דוקטור עידן שמיר, והעבודה שלו היא כוללת חישובים נומריים מאוד מאוד מסיבים, ופה כבר הגיר והלוח לא מספיקים, ואפילו המחשב הפשוט לא עושה את העבודה, והדרך לאסוף את החשבונות שלהם, לקחת את התיאור המאוד מורכב של הפיזיקה, ולנסות לסמלץ אותו על ידי איזשהו מערך חישובי, המערך חישובי הזה, מחשב אחד לא מספיק לתקלו, ולכן הם לוקחים ובונים שריד שיושב בצורה מחוזרת על מספר מחשבים, מריצים הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד מחשבים, כדי לקבל עוד איזשהו צעד בהבנה של התיאוריה. אחד הקונפליקטים המרכזיים שיש לנו בין הדברים, התורות המאוד בסיסיות שכולכם נתקלתם בהן בסיסות בתחילת המאה הקודמת, זה תורת הקוונטים ותורת היחסות. אז מצד אחד, קוונטים ויחסות אנחנו יודעים כבר מאה שנה, מצד שני, איך לתפור את הדברים האלה, לחבר אותם ביחד, אין לנו ממש מושג, יש לנו כל מיני מיקושים, אחד אפשרויות להסביר או לתת איזשהו הסבר מתמטי שנותן אפשרות לחיבור של תורת הקוונטים בתורת היחסות, להתייחס לחלקיק, לא כאיזשהו נקודה שרצה לה במרחב הזמן, עושה איזושהי אינטראקציה כמו כאן, אלא אל מיתר. במיתר יש לו איזשהו מימד אחד ולא איזשהו משהו שהוא חסר מימדים, מימד לפעמים זה אופני נקודה, ואופני נקודה אפשר לפרש אותם כאל להתייחס אליהם כחלקיקים שונים ולהתגונות של חלקיקים שונים. קבוצה קטנה של חוקרים, כמו שאומר בלביץ', קובי זונשטיין, גרון עוז שיושב כאן, סמי יצחקי, בתחום הזה חוקרים,
עוסקים בסימטריה, עוסקים בגרביטציה, עוסקים בגרביטציה, עוסקים בחלקיקים, רשימה ארוכה שתקבלו להתחבר. גם מבחינת סטודנט, קבוצה מהקבוצות הגדולות ועוד חוקרים, מנסים לשם, מפעלי אורבך, שעוסקים באינטראקציות חזקות, קשרים לחיבור בפיזיקה של חלקיקים, לאסטרופיזיקה, פיזיקה גרעינית, פנדולוגיה של פיזיקה גרעינית, ולעבור להתחסק בתורת סטארטים, להתחסק גרעינית, ותיאוריה גרעינית של אינטראקציה. בטבע, ואני מחליף הילוך ועובר לתמונה ניסיונית, ולעשות תמונה ניסיונית, צריך לעשות מעבדה. אז אפשר לשאול את המעבדה שלך, נגיד, יש לה פיסה? זה בדיוק, זה מספיק, נכון? כי מגדל אייפל בתוך קופסה, ופה אנחנו בסך הכל מנסים לחפש את הדברים הכי קיצוניים שיש בעולם, אבל כדי להגיע את החומר במרכיבה הבסיסית ביותר, צריך מתיש מאוד חזק כדי באמת להגיע למצב שאנחנו יכולים לפרק ולראות ממה זה מורכב. היכולות שאנחנו משתמשים בעיקר לזה חלקיקים והסקאלה של גודל היא הולכת לגדלה על משמיש. גם כאן קבוצה מאוד גדולה של ישראלים, לא ספרתי אבל אני מניח שיש פה משהו כמו 16-18 איש, חלק גדול בפנסיה, אבל גם האנשים שהם פנסיונרים הם עדיין פעילים עובדים איתנו. אז מי שמכם, מה שהיה רוצה לדעת זה איך הפרוטון מנוי, אז הקבוצה שפשוט אליס קסצקי, עובדים במיץ, ג'יילה, כשמה בארצות הברית. אחד הדברים הנחמדים בניסיונות האלה זה שעדיין, אומנם זה לא ניסיונות שאפשר לעשות פה במרתף, וגם אי אפשר לקחת ולשים את זה בכיס, אבל זה עדיין ניסיונות בסקאלה כזאת שהסטודנטים שהיו שותפים לניסוי גן או סטודנט רן שסיים כאן דוקטורט לפני שלושה ושלושה, היו שותפים לכל הסייקל של הניסוי, מהשלב של התכנון של הניסוי, האפיון שלו, על השלב של ההתקנה של חלק מהגלאים בתוך מעגלי, בתוך המאיץ הזה, כל דברים של גודל של חדר ממוצע, עד לשלב שהם יעשו את האנליזה כמבצעות, פרסמו, דוקטורט. ניסוי קצת יותר גדול, בפקטורי יושב בסלאג של קליפורניה, ואחת המטרות העיקריות שלו זה לעשות איזושהי חקירה של ההבדלים בין חומר לאנטי חומר. פרופסור בן ספר שהגיע לפני שעה וחצי בעצם עבד בניסוי ובבר מתחילתו ונמשיך לעשות אנליזה, נושאים מהחברים כדי פעם. כמו שאתם מבינים, התחום הזה הוא תחום שהניסיונאים בו, בעצם את הניסיונות שלהם לא עושים כאן, אלא עובדים בין מעבדות העולם. אם נדבר על מעבדות העולם, אז בואו נתחיל לראות את שדה התעופה של ג'נבה, שאני מכיר אותי יותר משנה, כמו שאני מכיר את בית ספר לפיזיקה, כאן קצת בבניין הרגע המעבדה הכי גדולה בעולם, המעבדה של תעלה של 27 קילומטר ששכבה מתחת לאדמה, איפשהו בשבועיים של צרפת, ובשבועות הקרובים אנחנו עומדים להפעיל שם את מאיץ החלקיקים הכי גדול של איתן במבטא, ושוב, כמו שאמרנו, ענק ותורה, ובסופו של דבר המטרה היא לראות את הדברים הכי קטנים באנרגיה הכי גדולות שאנחנו מסוגלים להגיע. משהו כמו המפתקה של בערך 10 שנות בינה, אני הצטרפתי לאוניברסיטה לפני פחות מ-10 שנים לבינה. תל אביב הייתה בתוך הפרויקט הזה, וישראל בנתה בתוך הפוקוס קבוצה גדולה מאוד של גלאים, שמחברים כמו 6 קירות גדולים באורך של 25 קוטר של 25 מטר, ואם אתם רוצים לראות איך נראים הגלאים, אז תעשו צורך במסדרון. עד לדוגמה נמצא כאן, אבל מאמץ מאוד גדול ומחותי, לא היה לפני כן מאמץ לעשו את זה בארץ. מצד אחד, ומצד שני גם בעולם, והמדלאים ומאיצים בסקאלה הזאת,
אבל השלב הזה של בנייה, פחות או יותר אנחנו בסדר שלו, ומכאן אנחנו מחכים להפתעות. לא היינו אף פעם בסקאלה הזאת של אנרגיה. הדיבויים התיאורטיים אומרים שכאן יהיו חייבות להיות קיצות בלחץ. זאת אומרת, אין לנו מושג מה נראה שהמקימי יהודים אולי לא היינו עושים את הניסוי, אבל אנחנו יודעים שאנחנו מחכים להפתעות. חלק מהדברים הם דברים שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לראות, אבל לא ראינו כי לא היה לנו מספיק אנרגיה לראות. אם נראה אותם זה יהיה נחמד, אם לא נראה אותם זה יהיה בסוג סימן של הגדול על התיאוריה. ובעיקר מעניין, דברים שאנחנו לא מוכנים להם, מחכים להם, אנחנו לא יודעים בדיוק איך הם יראו. ומה שעושים היום אנשים בקבוצה, זה בעצם החלום לעל המסוג של התחום הזה. קבוצה בעיקרונה שקוראים, סטודנטים, חלק מהסטודנטים כבר סיימו כאן, ואחרים שלבים הבאים. רק לסקאלה, אז זה גודל של בן אדם, בן אדם לא בגודל של בן אדם. הדבר הבא, המאיץ הבא, אנחנו רואים שלבנות מאיץ בסיכון של 10 שנים, אז אנחנו עכשיו, עם המפתחות בסוויץ' מבנים את הניסוי הקרוב, הן כבר עובדת כאן קבוצה בהכנה למאיץ הבא. שבו, בניגוד למאיץ שדיברתי עליו כרגע, שזה מאיץ של פרוטונים, שאומנם יכול להגיע אנרגיה מאוד גבוהה, אבל התמונה בו היא מאוד מאוד מסובכת. השלב הבא יהיה לנסות בניגוד מאיץ של אלקטרונים, שזה חלקיקים נקודתיים, התמונה שם היא קלה יותר לאנליזה, ואז אפשר יהיה פה לנסות לעשות אנליזה יותר מאיץ סוכיוני, או לפעמים להבין את מה שראינו במאיץ הפרוטונים, ולהבין הבנה יותר מדויקת. וכאן כבר יושב בקבוצה שעושה פיתוח של סיליקון, זה סימולציה, וכו'. ובכל זאת זה שאתם רוצים להגיע לכל אחד מהכיוונים האזוריים האלה. פנטסטי שמתאר את העולם. אנחנו רואים לו המודל האחר יוצאנו עולם. קיבלו עליו מהפרס נובל לפני כמעט 20 שנה, ובהתחלה הוא נולד כמודל, כי נוצר איזה שהם הסברים שהם עד הוק. הם לא היו הסברים שבאמת הבנו גם מהם, ואחת הבעיות הגדולות במודל הזה היא שאנחנו צריכים לדחוף פנימה בכוח פרמטרים. המודל לא נתן באופן טבעי את הפרמטרים האלה. יש לנו היום כבר כמה מודלים מתמטיים שיכולים להחליף אותו. הבעיה היא שאף פעם לא ראינו איזשהו לא סתם, אבל לא ראינו שום אישור של המודלים שהם על המודל הסטנדרטי. המודל הסטנדרטי נבדק בצורה מדויקת פנטסטית לניסוי הקודם שהיה בסדר, נקרא לארג' אלקטרופוזיטרון. באותה תעדה של 27 קילומטר, ריצו אלקטרונים באנרגיות הרבה הרבה יותר נוספות, עוברים על... התחיל ב-100 ג'י, הגיע ל-200 ג'י, ואנחנו מדברים על ריץ שיתחיל ב-14 טי-וי, טי-וי זה 1,000 ג'י, אז בעצם ההפתעות שיכולות להיות הן א', שבירה של מודל הסטנדרטי, שעדיין לא ראים. למרות שהוא נחקר בדיוקים פנטסטיים, הרבה מקומות, חלקים של פרומים, הרבה מעבר למה שמי שבנה אותו ציפה. אבל מצד שני, אנחנו תחושות מאוד חזקות שזה לא הסוף. זה לא הסוף כי זה מסובך מדי. אנחנו צריכים בכוח לתוך מספרים שהיו מצפים שהטבע ייתן את המודל מתמטי יותר משהו. יש מודלים מתמטיים. המודלים המתמטיים האלה מערבבים דברים מאוד אקזוטיים, כמו למשל מימדים נוספים. אז אחד הדברים שאנחנו מנסים לבנות פה כרגע בשיתוף פעולה בין תיאורטיקאים ומניסיונאים זה את הכלים לאנליזה כדי לחפש את הדברים הפנטסטיים. אז למשל, חיפוש כמו מדעי מוסריים הוא משהו שמגלה את הדמיון לפחות שלי. כן. אוקיי.
נוספות לפני שאנחנו נתחזור להמשך? הסיבה שלא הראו לכם את הפעילות בפיזיקה, כי אנחנו לא יודעים כמה מזה אנחנו הולכים להמשיך בשנים הקרובות. בשנים הקרובות אנחנו הולכים להשקיע בתחום של ביופיזיקה, שחלק מזה נאמר כאן, זה כולל גם בתחום של תואר ראשון שפתחנו בביופיזיקה וגם בתחום תואר שני שפתחנו בביופיזיקה. ואנחנו הולכים בכיוון הזה, אז יכול להיות שאנחנו נשקיע פחות בכיוון של ביופיזיקה. כרגע יש סטודנטים, קבוצה קיימת, אבל זה לא ברור אם אנחנו נשאיר פיזיקה רפואית בתור חלק בסיסי בפיזיקה. מה? לא נפחים לחוץ תלמידים קשים. תלמידים? נכון. הסיבה שלא צירפנו בשנה האחרונה בגלל הסיבה. זאת אומרת, אנחנו לא ברור שאנחנו נשאיר את התחום שנקרא פיזיקה רפואית כחלק בתחום הלימודי. אלא אנחנו מתכוונים ללכת יותר לכיוון של פיזיקה. הסיבה שאנחנו יש מספרי סטודנטים מאוד גדולים שם, בעבר וגם היום, זה היה חוק, זה היה קבוצה מאוד מצליחה, אבל לא ברור שאנחנו רוצים להשאיר אותה בתור פיזיקה עצמה, או שיש להצטרף למקום אחר, או מסע ביו-רפואי, או שאולי יותר רפואי. אם תרצה משהו פרטני, אפשר יהיה לעשות שאלות אחרות. תראו, אני מקווה שקיבלתם תחושה לגבי מה שיש כאן. עכשיו, לגבי שאלות נוספות. כל שאלה בענייני קבלה וכן הלאה, פרופסור שמעון דוקטורבי, שהוא אחראי על התואר השני, הוא יענה לכם על השאלה. כל שאלה אדמיניסטרטיבית, אז יקיר הנהלת אישיה מסכימה, היא תטפל בכם והיא תענה לכם על כל שאלה. ואם משהו לא, אתם תמיד יכולים לפנות אליי או לכל אחד אחר פה במייל, ואנחנו נשמח לענות על השאלה. אז אני אשמח לראות אתכם ובעיקר את אלה מוצאים ממש גדולים. מוזמנים כך, למדשאה, יש שם מדגמות לניסויים. מה שאני מבקשת, יש לכם שאלונים, אתם לא חייבים למלא אותם, אם השאלות שם פניקות אל